אחרי אוסלו לא הבינו. אחרי שברק חזר מזה וקיבלו אינתיפאדה על הפנים, לא הבינו. אחרי, לא יודע מה, פספסתי עשרות אירועים של רצח, לא הבינו. רצח, פיגועים. לא הבינו. חשבנו שאחרי 7 באוקטובר, טוב, יסכימו, טוב, אין מה לעשות, אין לי מי לדבר. זה חיות, זה לא בני אדם, לא משהו חשוב, זה דגל יש להם, איך הם קוראים לעצמם, חמאס, פתח, חייזדין, קסאם, או גדודי אל-אקצא, whatever, אותו דבר, כולם רוצים לשחוט, לערוף, לבזוז. ואנחנו, כמדינה, יש לנו שלושה פתרונות בעצם, ריאליים. אחד זה לשבת על הכיסא ולא לעשות כלום. שניים זה להגיד מה שהימין אומר, חברים, אין מה לעשות. הדרך היחידה לעצור את האירוע שנקרא טרור פלסטיני, זה להעניש את הפלסטינים באופן כואב, ליישב את רצועת עזה, לקחת להם אדמה, לעשות להם יום נכבה שני, אגב יום נכבה שהיום הם מציינים אותו. צפו לנו בלגן, עוד נטפל בזה. החלאות האלה, מציינים להם את היום נכבה שלהם. באוניברסיטה. או לחלופין, אלא שוב למסלול שאותו ניסינו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 פעמים, והסתיים בדם יהודי. אז לנו, מכיוון שאנחנו מתנגדים באופן עקרוני לפתרון של טל מאיר ונתי כהן ורחל ברגר שכטר והדר מילר ומנשה נחום ושי גולדן הפאשיסטים, אנחנו הולכים לפתרון השני היחיד שאנחנו מכירים בלבד, והוא אותו דבר ששמונה פעמים קודם הסתיים בטרור. אז בואו נסתיים פעם תשיעית לאירוע הזה סיבוב, והפעם הוא לא הסתיים בטרור, כי אם בטרור רצחני יותר אפילו מהשבעה באוקטובר, כי עכשיו הם כבר ישבו לך מטר מכפר סבא. אז הכל בסדר. אנחנו צריכים כנראה עוד 7 באוקטובר עד שתבינו שאין עם מי לדבר. אם אחרי 7 באוקטובר לא הבינו אנשים שאין עם מי לדבר ואין על מה לדבר, הם לא רוצים יהודים בארץ ישראל. From the river to the sea, הם אומרים לך את זה ברחובות בכל העולם, רוצים הכל. ואתה אומר, אין בעיה, בוא נבנה ליהודים שם לישראלים, גם אנחנו אומרים בתוכנו אנשים כמו הטמבל הזה מאוניברסיטת תל אביב, בוא נבנה להם זה, ליד כפר סבא, בוא נבנה להם מדינה טרור. כן. ויהיה בסדר. כי הפלסטינים השתנו. הם עברו מהלך. לא, אולי עוד פעם נוציא. אין לי מלדבר, זה ייאוש.